שלום לכולם, אני אסף מוזס, יועץ בחברת סיסטמטיקס, הניסיון שלי הוא מעולם האווירונאוטיקה ובקרה. תחומים נוספים שבאחריותי הם מידול פיזיקלי, רובוטיקה ומערכות אוטונומיות. בהרצאה זו אציג את נושא רובוטים אוטונומיים, כאשר ההתמקדות תהיה פיתוח ומידול של רובוטים תעשייתיים בסביבת הכלים של מאטלב וסימולינק. תעשיית הרובוטיקה היא תעשייה מגוונת שמציבה את היסודות לצמיחה עתידית משמעותית. כיום קיימת מגמה חזקה שמצביעה להתקדמות לעבר רובוטים קטנים יותר, יעילים יותר וכמובן אוטונומיים. ניתן לזהות שינויים במספר היבטים בשוק הרובוטים התעשייתיים, אם זה ייצור של תמהיל מוצרים ולא בהכרח ייצור המוני של חלקים בודדים כמו שהיה בעבר, או בהיבט של רובוטים תעשייתיים חדשים, ואף התייחסות לשרשרת האספקה, ה-supply chain. כל הנקודות הללו הופכות את שוק הרובוטיקה להיות אחד התחומים המרתקים והמאתגרים יותר לפעול בהם. תעשיית הרובוטיקה התקדמה מאוד במהלך השנים, ממערכות סיוע מכניות בסיסיות ועד מערכות רובוטיקה אוטונומיות לחלוטין. לאחר שהרובוט התעשייתי הראשון נכנס לשימוש במפעל של ג'נרל מוטור, זאת בשנות ה-60 של המאה הקודמת, למעלה משלושה מיליון רובוטים נמצאים כיום ברצפות הייצור ומבצעים עבודות מסוג 4D. ארבעת הדיזן משימות מסוג של משעממות, דל, מלוכלכות, דרטי, מסוכנות, dangerous וקשות, difficult. הרובוטים המסורתיים מסוג הזה היו מבצעים בעיקר משימה בודדת ולא היו משתמשים במידע מהסביבה. כיום התעשיות מחפשות תהליכי אוטומציה גמישים יותר כדי לעמוד בייצור מוצרים בהתאמה אישית. רובוטים שיתופיים או collaborated robots, co-bots, הופכים להיות זמינים לביצוע משימות אוטונומיות יותר מכיוון שהם נועדו להיות רב-תכליתיים. הרובוט כיום משמש, משתמש בחיישנים בכדי לקבל קלט מהסביבה, לבקר את המשימה ולקבל החלטות בהתאם והרבה חברות גדולות כקטנות עובדים על uh, פיתוחים בתחום הזה. בשנים האחרונות הרובוטים אכן מותאמים לבינה מלאכותית, הם מצוידים באלגוריתמים מעולם המערכות האוטונומיות, אם זה אלגוריתמים לסנסינג, פרספשן, פלנינג, קונטרול וקונקטיביטי הרובוטים הללו עושים יותר נתונים מהסביבה ולומדים כיצד להגיב באופן עצמאי בהתאם לנתונים שמתקבלים לכן ישנו צפי לצמיחה מתמשכת של רובוטים מבוססי בינה מלאכותית אז רובוטים תעשייתיים אוטונומיים פועלים באופן עצמאי וללא התערבות אדם הרובוט יכול לחוש או sense את הסביבה שלו באמצעות מגוון של חיישנים יש לנו את נושא התפיסה, ה-perception, שמאפשר להפיק מידע מתקדם יותר מנתוני חיישנים ולהבין טוב יותר את הסביבה בו הוא פועל. הרובוט יכול לתכנן את מסלול פעולתו, את הפלן, ולקבל החלטה כיצד לפעול ולוודא ביצוע. כל רובוט יכול לפעול באופן עצמאי לחלוטין, או להיות מחובר דיגיטלית לרובוטים אחרים כדי להשתמש בנתונים שנצברים, למשל תהליכי עבודה במפעל. למערכות אוטונומיות יש פוטנציאל גבוה יותר ליצור מוצרים בעלי תמהיל גבוה יותר ונפח ייצור נמוך, למשל אין צורך בקווי ייצור נפרדים אלא בקו ייצור אחד, גמיש לפעולה, שבו ניתן לייצר מספר גב... גדול של סוגי מוצרים אה, בעלי מורכבות שונה. אז במהלך ההרצאה הזו אני אסקור אתגרים נפוצים בתכנון מערכות רובוטיות תעשייתיות עם דגש על אוטונומיה. נכיר את תכנון מבוסס מודל או MBD, מודל בייס דיזיין, עבור מערכות אוטונומיות. מהו התהליך הזה? איך הוא מאפשר לנו להתמודד עם אתגרים שונים? כאן נתמקד בתכנון מערכות רובוטיות בתעשייה. נתמקד בדוגמה ב-case study של יישום רובוט פיק אנד פלייס שמשלב uh, MBD, את המודל בייס דיזיין. ואני אסיים בסיכום והדגשת הנקודות המרכזיות של ההרצאה היום. נתחיל באתגרים נפוצים בתכנון מערכות רובוטיות תעשייתיות. בפיתוח תוכנה מסורתי, התהליך מתחיל מתכנון הרעיון, כתיבת הקוד באופן ידני, ולבסוף פריסת הקוד על גבי חומרת המערכת, Embedded System. בתהליך הפיתוח המסורתי, שגיאות רבות מתגלות בשלבי הפיתוח השונים. השגיאות האלו עלולות להישאר בתוכנה ולהתגלות רק בשטח כאשר המערכת כבר עובדת או אמורה לעבוד. Okay, אז על פי מחקרים מ-2019 בשוק מערכות משובצות מחשב, ה embedded Systems, אחוז, אחוז קטן מאוד אה, מזמן הפיתוח של המערכת מושקע בסימולציה, אוקיי, מספר חד ספרתי כ-6%. מנגד, אה, מהנדסים רבים מכירים בהזדמנות הזאת שאיננה מנוצלת. למעלה מ-60% אה, מהנדסים מהסקר הזה אה, ציינו שהסימולציה היא טכניקה חשובה מאוד בתהליך הפיתוח. אוקיי, okay, אז נחזור ונתמקד באתגרים הנפוצים בתהליך אה, תכנון של מערכות רובוטיות תעשייתיות. אנחנו נדרשים למומחיות רב-תחומית, מכניקה, אלקטרוניקה, אה, בקרה. קיימים אלגוריתמים רבים ומורכבים ברובוטיקה, ואנחנו צריכים להיות בעלי ידע מעמיק בעולם הזה. אה, בסוף ההרצאה אנחנו נראה גם את החשיבות שקיימת במכלול הכלים שמספקים את אה, תהליך העבודה מקצה לקצה. בכל מה שנוגע בפיתוח מערכות אוטונומיות ואתגר מרכזי נוסף הוא עומק הטכנולוגיות ויציבות המערכת. אוקיי, אז עד עכשיו התמקדנו על התהליך המסורתי וראינו את האתגרים השונים בתעשייה הזאת. בשלב הבא נכיר את תהליך תכן מבוסס מודל או MBD ונקשור אותו לעולם המערכות האוטונומיות. אוקיי, אז תהליך הפיתוח בגישת תכן מבוסס מודל או מודל בייס דיזיין אז כל מוצר מתחיל מרעיון כשאנחנו באים להתחיל את תהליך הפיתוח תחילה נגדיר את הדרישות הדרישות אה, יכולות להיגזר על פי מחקרים או מאמרים דרישות לקוחות או דרישות השוק ואת הדרישות בדרך כלל מגדירים אה, מחלקת הנדסת מערכת הדרישות מועברות מהנדסת מערכת למחלקות השונות כמו מכניקה, אלקטרוניקה, בקרה בדרך כלל לכל מחלקה יש את הכלים הייעודיים שלה, אם כיום מחלקות שונות עובדות בכלים ופורמטים שונים, עכשיו ניתן לבצע את ממשיקות כך שכל הכלים אה, בעצם מדברים את אותה השפה. ברגע שיש לנו את המערכת או מודל של המערכת, ניתן להתמקד באלגוריתמים נוספים כמו מערכת הבקרה. אחד היתרונות המשמעותיים בכלים שלנו זה בעצם עבור מהנדסי בקרה, אה, שמאפשר לבצע את התהליך וסגירת חוגי הבקרה, אם זה הדיזיין, אה, טיונינג ואנליסיס uh, ברמה סימולטיבית. Uh, במהלך תהליך הפיתוח, ולאחר שמידלנו את המערכות השונות, אנחנו יכולים גם להפעיל חלקים בתכנון uh, אלגוריתמים נוספים, כמו אופטימיזציה, אם זה לוקאלי או גלובלי, במטרה למצוא את ערכי הפרמטרים של המערכת עצמה ושל הסביבה. לאחר שפיתחנו את המערכות, או במהלך הפיתוח, ויש לנו סימולציה של תתי מערכות שונות, אנחנו רוצים לבצע בדיקות סימולטיביות בכדי לראות כיצד הן אה, מתנהגות במצבים שונים. אנחנו יכולים לבצע בדיקות בפלטפורמה של Mat לייצר קוד ולהוריד אותו לטארגט מסוים ולבדוק איך המערכת שלנו מתנהגת בפועל. אה, יש לנו יכולות לייצר אה, קוד בצורה אוטומטית למספר פלטפורמות אה, שונות כמו CC++ אה, למערכות כמו MCU, DSP, אה, קודה קוד הקוד עבור מעבדים אה, גרפיים VHDL, Verilog עבור למערכות כמו FPGA, ASIC, System on-Chip ו-Structure Text, למשל עבור מערכות כמו PLC. כאשר יש לנו את כל המערכות השונות, אנחנו יכולים להתמקד בבדיקות. לא חייבים לחכות לשלב האינטגרציה, אלא באמצעות מתוד... מתודולוגית, המודל based design, אנחנו יכולים לבצע את תתי המערכות השונות ולבדוק אותן תוך כדי הפיתוח. אוקיי, okay, אז אנחנו יכולים ליישם בעצם את תהליך המודל בי דיזיין כמעט על כל סוגי המערכות. אנחנו רואים את תהליך הפיתוח בצורת דיאגרמת V. ניתן לראות שמשלב הרעיון אנחנו עוברים לשלב הדרישות. הדרישות מוגדרות אה, עבור המערכות ותתי המערכות המרכיבות אותה. הדרישות מועברות למחלקות השונות, אשר מפתחות את חלקן על פי אותן דרישות. תוך כדי שלב הפיתוח ניתן לבדוק את החלקים השונים ולהורידם לטארגט ושוב לבדוק. אוקיי, okay, זה תהליך איטרטיבי, ככה שהסיבה שקוראים לזה מודל בייס דיזיין, המודל תמיד במרכז, אני יכול לקשור אליו את הדרישות, אני יכול לעשות את הדיזיין על פיו, לבדוק ברמה סימולטיבית או לייצר קוד ולבדוק אותו ברמות שונות וכן הלאה. כל פעם שאני רוצה לעשות שינוי, אני חוזר למודל שלי. אוקיי, okay, אז בחלק הזה אנחנו נתמקד בתהליך העבודה לפיתוח רובוטים תעשייתיים, על פי תהליך המודל בייס דיזיין. אנחנו נתמקד בפונקציות של מספר תחומים כמו הפלטפורמה, החישה, שזה הסנסינג, התפיסה, הפרספשן, תכנון ובקרת מסלול והקישוריות, ה-Connectivity. Connect, ועוד נקודה שנתמקד בה זה בעצם יכולות תמת לה וסימו לינק לפיתוח אלגוריתמי רובוטיקה חדשים כמו מודלים קינמטיים ודינמיים של רובוטים, תכנון אלגוריתמי תפיסה, פרספשן באמצעות הלמידה העמוקה ביצוע קו-סימולציה, אנחנו נתמקד כאן בסביבה של גזיבו בין היתר, תכנון מסלולים והימנעות ממכשולים, לוגיקת פיקוח ובקרה באמצעות Stateflow או reinforcement learning ויצירת קוד אוטומטי CC++, למשל עבור מערכות כמו ROS למפתח לפיתוח מערכת אוטונומית רובסטית, אז בעצם בניית מערכות רובוטיות מורכבות היא אתגר קשה אנחנו נדרשים לסט כלים מתאים שייתן לנו מענה מקצה לקצה ויכלול יכולות כמו הגדרה וקישור לדרישות, מידול וסימולציה של המערכת, יצירת קוד ופריסתו על גבי חומרה, אימות ותיקוף שזה VNV ובמידת הצורך גם סרטיפיקציה. בעצם תכנון מבוסס מודל, או IMBD, עונה על האתגרים שתיארנו קודם לכן מכיוון שרוב כלי התכן מבוסס מודל פותחו בכדי לאפשר סימולציה של מערכות דינמיות ככה שסימולציה ככלי תכן היא מהותית מאוד בתהליך הפיתוח. אוקיי, okay, אז פיתוח אופייני של אלגוריתמים עבור מערכות אוטונומיות עשו מרכיבים פונקציונליים שהם הפלטפורמה, פלטפורם, מידול המערכת עצמה, מערכת אה, רב-תחומית או מולטי-דיסציפלינרית, יש לנו את נושא החישה, הסנסינג, שהגדרת חיישנים במערכת והיתוך המידע שמתקבל מהם, תפיסה, שזה ה-perception, זה תהליך סיווג ופענוח שמעניק משמעות לסביבה. תכנון המסלול, זה מיפוי אזור העבודה ותכנון מסלול עבור תנועת המערכת, ובקרה, שזה הקונטרול, אלגוריתמים שמבדים כי המערכת אכן פועלת על פי המסלול שתוכנן. חלוקה פונקציונלית זו עוזרת לנו להבין את רכיבי התוכנה השונים המכילים את המערכת האוטונומית. רכיבי התוכנה הללו מהווים את הטכנולוגיה הדרושה במטרה להפוך את המערכת שלנו ממערכת אוטומטית למערכת אוטונומית. אנחנו נתעמק ברכיבי התוכנה הפונקציונליים הללו, שכל רכיב יכול להיות עולם שלם בפני עצמו, בכדי להראות כיצד הוא ממומש, איך כל רכיב בא לידי ביטוי במערכת הכוללת, וכיצד אנחנו קושרים אותו לתהליך המודל בייס דיזיין ביישומי רובוטיקה אוטונומית בתעשייה. אוקיי, okay, אז נמשיך ונבחן דוגמה עבור יישום רובוטי מסוג Pick Place שמשתמש בתכנון מבוסס מודל ב-MBD בסרטון אנחנו רואים יישום של מניפולטור עבור Pick Place שמהווה את אחד מהשימושים העיקריים לרובוטים מסוג קובוטס אוקיי, קולבורייטיב רובוטס, רובוטים שיתופיים כאן נעשה שימוש בזרוע רובוטית של קינובה, שמוגדרת כקובוט אולי זה נראה לכם פשוט אה, לאסוף עצמים, אך אה, לרובוט הוא יצטרך הרבה פיסות טכנולוגיות שיאפשרו לו להרים את העצם, להזיז אותו ולהניח אותו במיקום המטרה, ושוב, כמובן ללא התנגשויות. למניפולטור שלפנינו יש מצלמת סטריאו שמותקנת על פרק כף היד שלו, על הריסט, אנחנו רואים את זה לפני התפסן, לפני הגריפר. כאן ניסמנו את תהליך המודל בייס דיזיין תוך כדי שימוש באלגוריתם של למידה עמוקה, של ה-deep learning, עבור זיהוי אובייקטים. ושילוב של תכנון ובקרת מסלול תוך כדי הימנעות ממכשולים. אז בואו נבחן לעומק את האופן שבו אנחנו מתכננים את המניפולטור הפיק אנד פלייס שלנו באמצעות כלי המטלב והסימולינק. כדי להתחיל בפיתוח הרובוט שלנו ראשית יש צורך בפלטפורמה, הפלטפורם, שמהווה את מודל הרובוט עצמו. תכנון הפלטפורמה באופן כללי מכיל מערכת מכנית מפעילים שיכולים להיות חשמליים או הידראוליים כוללים בקרה ואת מודל הסביבה עם מה הרובוט מקיים אינטראקציה ובה הוא פועל. האם אנחנו צריכים למדל את כל החלקים? ובכן זה תלוי ביישום שלנו. אם אנחנו מהנדסי בקרה ייתכן שנצטרך למדל מערכת מכנית ומפעילים לסגור עליהם חוגי בקרה. בסביבת סימולינק ניתן ליצור מודלים של המערכת המכנית של הרובוט על ידי התממשקות והיבוא הרכבות מכלי קאד כמו סוליד בוקס. מה שאנחנו רואים לפנינו. יבוא הרכבה ייצור עבורנו את המכניזם עצמו כחוליות ומפרקים וייצר עבורנו את משוואות התנועה. כמובן שזוהי רק דוגמה אחת לחשיבות שיש לכלים וליכולת להתממשק עם כלים אחרים בצורה חלקה. אוקיי, אז פה בעצם אנחנו יכולים לייבא הרכבה שלמה מתוכנת קאד, ובעצם יהיה לי את כל החוליות והתכונות שלהם ויהיה לי את המפרקים שהן דרגות החופש שייקבעו על פי האילוצים שאני אגדיר בהרכבה. כאן אנחנו יכולים לראות דוגמה לבחינת uh, המפעילים היושבים במפרקים ומספקים מומנט לחוליות. בצורה סימולטיבית אנחנו יכולים להחליף ולבחון מספר גדול של משפחות מנועים, להתכנס לסוג מסוים ולהמשיך ולבחון מנועים שונים באותה משפחה. אנחנו יכולים לבצע אופטימיזציה על הפרמטרים של המנועים ולסגור חוגי בקרה. כמו כן אנחנו נוכל לבחון את התנהגות המנועים בעומסים שונים או כתוצאה משינוי בערכי הפרמטרים. זה אומר שאנחנו יכולים לבוא ולבחון את המערכת, איך היא תתנהג עוד שנה מעכשיו כשיש לי בלאי למשל, או מה קורה כשאני מעמיס עומס מעבר למותר, איך המנועים, המנועים שלי יתנהגו. אז ראינו איך ניתן למדל את המערכת עצמה, המערכת המכנית והמפעילים. כעת נתמקד קצת על מידול הסביבה שבה פועלת המערכת, כאשר המטרה היא לבחון את ההתנהגות של המערכת בסביבות שונות ברמה סימולטיבית. אז ניתן למדל את הסביבה גם כן בסימולינג או בסביבת מידול פיזיקלי, כפי שראינו עם הרובוט. במקרה הזה יהיה עלינו למדל את הסביבה מאפס, תהליך שייקח לנו זמן. לאורך השנים אטרוקס אפשרה להתממשק עם מספר סימולטורים חיצוניים שמדמים סביבות עבור מערכות קרקעיות ומערכות אוויריות. בצד שמאל אנחנו יכולים לראות איך הם יכולים להתממשק עם מודל סימולינק יחד עם סימולטור חיצוני, במקרה הזה גזיבו, שמהווה כאחד מהסימולטורים הפופולריים מבוססי רוס. אוקיי, רוס זה בעצם אה, חבילת רובוטיקה, רובוטיקה אופרייטינג סיסטם שמכילה פונקציות מעולם הרובוטיקה ושכבת התממשקות עם חיישנים ומפעילים. כאן אנחנו רואים זרוע רובוטית ואת האינטראקציה שלה עם העולם ואובייקטים אחרים. בצד ימין אנחנו רואים דוגמה מכלי הרובוטיק סיסטם טולבוקס, שמשתמשת בלמידה עמוקה בדיפ לרנינג ודיאגרמת מצבים בסטייט פלואו, בכדי להרים ולמקם אובייקט בסימולטור הגזיבו. אוקיי, אני ארחיב על זה קצת בהמשך. אוקיי, אז החלק הבא מתמקד על לחישה, על הסנסינג. כעת אנחנו צריכים לתת לרובוט את היכולת לחוש את העולם מסביבו, העולם שבו הוא פועל. ביישום הזה אנחנו משתמשים במצלמת RGBD okay, שהיא מותקנת על זרוע רובוט ליד הגריפר את הנתונים שמתקבלים, ה-RGB ונתוני העומק אנחנו יכולים להמיר לענן נקודות לפוינט-קלאבוד בצבעים בעצם לאחר הסרת רעשים מנתוני ענן הנקודות אנחנו יכולים לקבץ אותם לאשכולות, כלומר לבצע קלאסטרינג לנתונים ונוכל לשרך את המיקום והכיוון של האובייקטים באמצעות הגדרת אובייקטי באונדינג בוקס של ענני נקודות. אז חשוב לציין כי למטל"ב יש תמיכה בחיישנים נפוצים רבים כמו מצלמות, ליידר, רדאר, סונאר, מקודדים אופטיים, IMU, GPS, INS, דופלייר ועוד. עבור יישומי מערכות אוטונומיות, אז מטל"ב וסימולים תומכים גם בכמה פונקציות ברמה גבוהה יותר כמו ניתוח תמונות, שיפור תמונות, תצוגה וניתוח ענני נקודות, כמו כן יש גם אפליקציות, apps, לניתוח אזור בתמונה, רגיסטרציה ופעולות נוספות, האפס זה בעצם ממשקים גרפיים שמאפשרים לי לעשות את הפעולות על הנתונים. אוקיי, okay, אז דיברנו על שערוך התנוחות על הפוסט, זה אומר המיקום ואוריינטציה של עצמים באמצעות תיבות תיחום או באונדינג בוקס של ענני נקודות, כעת הרובוט צריך לזהות חפצים בכדי שהוא יוכל להרים את העצם המבוקש. אז בדוגמה הזו אנחנו משתמשים באותו רובוט כדי ליצור סט של נתוני תמונה. כאן השתמשנו סך הכל ב-405 תמונות מהמצלמה מה שממוקמת על הרובוט. כל זה בכדי לקבל מאגר גדול של תמונות שונות. אז הזזנו את הזרוע הרובוטית במרחב ויצרנו זרם של מידע שמכינים נתונים של RGB ונתוני עומק. אוקיי, זה RGB D יצרנו את זה ממיקומים שונים במרחב, זה אומר ממרחקים וזוויות שונות ובתנאי תאורה שונים. עבור הנתונים שיצרנו, אנחנו נשתמש בלמידה עמוקה, ב-deep learning, כדי לסווג, classify, ובעצם לזהות, identify, את האובייקטים שבתמונה. במקרה הזה השתמשנו ברשת שכבר אומנה ב-YOLO-V2, אך שוב, כמובן שאנחנו יכולים לאמן רשתות חדשות משלנו. התהליך עצמו הוא כולל שימוש או יצירה של מידע מתויג, תכנון הרשת והאימון שלה, תלוי אם אנחנו מאמנים רשת מאפס או בעצם משתמשים ברשת מאומנת, זאת אומרת, עושים משהו שנקרא transfer learning, אז אנחנו לא צריכים לאמן את כולה אלא רק לשנות את השכבות האחרונות ברשת, ובסוף בעצם בדיקה הרשת המאומנת עם מאגר נתונים חדש לחלוטין, אוקיי? כדי שלא יהיה לי איזה overfit. אוקיי, okay, אז כאן אנחנו יכולים לראות את שכבת הפרספשן, התפיסה, זאת אומרת סיווג ופענוח של הסביבה והאובייקטים או העצמים האחרים שנמצאים בה. אם השלב הקודם אפשר למערכת לזהות בצורה מדויקת את המיקום והאוריינטציה של האובייקטים, אז השלב הזה מאפשר למערכת שלנו להבין ולדעת מול מה היא מתמודדת. למשל, בפס ייצור, האם האובייקט הינו מוצר שצריך לטפל בו? איך לטפל בו? בהתאם לסוג המוצר? או אולי זה בכלל עובד פס הייצור ועל המערכת להיכנס למצב של פרוטוקול בטיחות. בשלב הבא אנחנו רוצים להתמקד בתכנון ובקרת מסלול. נתמקד תחילה במתכנן התנועה הפלנר, שמאפשר לנו ליצור מסלול ללא התנגשות, כך שהרובוט יוכל להגיע למיקום הרצוי תוך כדי הימנעות ממכשולים. אז הרובוט עובר מנקודת המוצא לנקודת היד, והפעולה הזו יכולה להיעשות במישור, שזה 2D, או במרחב 3D. הרובוט צריך להימנע מהתנגשויות עצמיות, זה אומר חוליה בחוליה, והוא צריך להימנע מהתנגשויות עם עצמים שנמצאים בסביבה שבה הוא פועל. בנוסף, הרובוט צריך לעמוד באילוצים כמו גבולות המפרקים, אם זה מיקום, מהירות, תאוצה, מומנטים. בהתאם למאפייני היישום הרובוטי, אנחנו יכולים לפתור את הבעיה באמצעות תיאוריות אופטימיזציה או באמצעות מתכנני תנועה מבוססי דגימה כלומר אלגוריתמים כמו PRM, Probabilistic Roadmap או RRT שזה Rapid Exploring Random tree או אלגוריתמים נוספים שבעצם באים ומאפשרים לי לבוא ולמצוא את המסלול האופטימלי מנקודה א' לנקודה ב'. אנחנו אמנם מתמקדים כרגע בתכנון המסלול, הפלנר אך אפשרות נוספת היא שימוש בתיאוריית ה-MPC, המודל פרדיקטיב קונטרול. התיאוריה הזו מאפשרת לנו לבצע תכנון ובקרת מסלול. היא עובדת עם שני ערוצי פרדיקציה, אחד לניבוי התנהגות המערכת, הפלנט וערוץ שני עבור ניבוי אות הבקרה, הקונטרולר. מנגנון ה-MPC מכיל בתוכו אופטימייזר, שהוא מאפשר לרובוט להגיע מנקודת המוצא אל נקודת היעד בעלות מינימלית. את המסלול אנחנו יכולים להגדיר ולתכנן אפילו בצורה מקומית בין שתי נקודות פנימיות במסלול הכולל. כחלק מבקרת התנועה אנחנו יכולים להשתמש בלוגיקת החלטות במטרה למדל מערכת בקרה שמפקחת על פעולות הרובוט באמצעות דיאגרמת מצבים או מכונות מצבים. אם המצבים האפשריים לא מורכבים במיוחד, דיאגרמת המצבים יכולה להיות פשוטה כמו הצהרות של if else יש מקרים בהם הלוגיקה מורכבת יותר, מכונת המצבים שלנו תהפוך למשימה מאתגרת ותכיל יותר מצבים, תתי מצבים, מצבים שעובדים בטור או במקביל, הגדרה של פעולות מעברים בין מצבים וטבלאות אמת. חשוב לציין בנקודה הזאת כי ישנה בקרה גם על פעולות המנועים. אוקיי, okay, ה-Low-Level Control, אבל את הבקרה הזו על המנועים אנחנו צריכים לטפל בשלב הפלטפורם שראינו בהתחלה, למשל באמצעות בקרי PID. הבקרה במקרה הזה מתייחסת להתנהגות המערכת. מה לגבי מקרים בהם קיימת סביבה מורכבת יותר שבה הרובוט פועל, או מקרים שבהם אנחנו רוצים לבחור בין סוגים רבים ושונים של עצבים, אז זו עשויה להיות בעיה מורכבת מאוד בעולם הרובוטיקה. אז אנחנו יכולים להשתמש ביכולות של למידת חיזוק או reinforcement learning ליישומי הרובוטיקה האוטונומית שפיתחנו. כאן בצד ימין אנחנו רואים דוגמה שמשתמשת בלמידת חיזוק במטרה לאפשר לרובוט להגיע לאובייקט היעד. אוקיי, במקרה הזה סוג של גליל או פחית באמצעות אה, מצבי הקלט של מיקום האובייקט, ה x Y ו-Z. אז מהם מה החלקים השונים שמשתתפים בבעיית reinforcement learning ואיך הם קשורים זה לזה? אז יש לנו את הסוכן, האג'נט, שהמטרה של למידת חיזוק היא לאמן סוכן שישלים את משימה מוגדרת בסביבה של אי ודאות. הסוכן מכיל בתוכו שני חלקים, יש לו את המדיניות שזה ה-Policy ואלגוריתם למידת החיזוק שיכול להיות מסוגים שונים כמו Q-Learning, Sarsa, DQN, DDPG, Policy gradient, אני ארחיב עליהם קצת בהמשך. יש לנו את המצב, ה state בעצם הגדרה ועדכון מצבים על פי קריאות מחיישנים כמו LiDAR, מצלמה, רדאר. נתוני המצבים מועברים לסוכן כקלט. הנתונים יכולים להיות נתונים מקוריים או נתונים שביצענו עליהם עיבוד מקדים ומייצגים את המצבים השונים של המערכת. יש לנו את האקשן, אוקיי? בכל צעד זמן הסוכן מקבל את נתוני המצבים, את ה-State, ומחליט על פעולה או אקשן פעולה רצויה אה, או מקבט של פעולות רצויות. אוקיי? במקרה של הרובוט למשל מומנטים או זוויות במפרקים. אוקיי? יש לנו את הסביבה, את ה-Environment זה בעצם אה, בפועל הסביבה מייצגת ומתייחסת לתנאים שבהם פועל הסוכן. Okay, במקרה של זרוע רובוטית, מערכת הרובוט משמשת כחלק מהסביבה עבור הסוכן. Okay, נקודת מבט היא מנקודת מבט של הסוכן. יש לנו את המדיניות, את הפוליסי שנמצאת בתוך הסוכן. אז uh, איך הסוכן בעצם מגיע להחלטה? לסוכן יש מפה פנימית שהיא בעצם קושרת בין המצב לבין הפעולה. Okay, state, state to Action. המפה הזאת נקראת בעצם מדיניות או Policy. כלומר, המדיניות היא פונקציה. בתוך הסוכן שלוקחת את המצבים כקלט ומוציאה כפלט את הפעולה הרצויה בכל צעד זמן. אז פונקציית המדיניות היא בעצם משערך או אפרוקסימטור בעל פרמטרים שניתנים לכיוון. יש לנו את התגמול, את ה-reward, אנחנו צריכים להגדיר פונקציית תגמול או reward function אשר תגיע מהסביבה, מה-environment, בה פועל הסוכן פונקציית התגמול היא בעצם המטרה שאנחנו רוצים להשיג עבור הרובוט, מעקב אחרי המסלול, ללא הפלת האובייקט המועבר ומניעת התנגשויות ויש לנו אחרון בתוך האג'נט את האלגוריתם של הלמידת חיזוק, אוקיי? המדיניות, הפוליסי בתוך הסוכן מתעדכנת על ידי ניסוי ותהייה באמצעות אלגוריתם למידת החיזוק, כלומר בפועל התגמול, הריוורד שמגיע מהסביבה, הולך לסוכן שבתוכו ועל פיו האלגוריתם למידת החיזוק מעדכן ומשפר את המדיניות, את הפוליסי, אמרנו שזה בעצם, הפוליסי מכיל בתוכו פרמטרים שניתנים לכוונון. אז ככה הוא בא ומעדכן את הפוליסי, וכפי שציינתי זה בעצם מפה של מצב פעולה, state to action. אז מטרת האלגוריתם היא למצוא מדיניות אופטימלית שממקסמת את התגמול המצטבר במהלך המשימה. בסוף כמובן, אחרי שהמודל שלנו יאומן, אנחנו נסיר את האלגוריתם עצמו ונשתמש בפוליסי. הנושא האחרון שאציג הוא ה connectivity שבעצם מתייחס למה אנחנו יכולים לעשות עם האלגוריתמים והמודלים שראינו עד כה. אז מידלוויר כמו הרוס, שזה רובוטיק אופרייטינג סיסטם חבילה שמכילה פונקציות מעולם הרובוטיקה ושכבת התממשקות עם חיישנים ומפעילים היא בעצם מאפשרת תקשורת של נתונים ביישומים מבוזרים אז אנחנו יכולים לבחור ולהעריך את רכיבי התוכנה האלגוריתמים שראינו עד עכשיו באמצעות החיבור שלהם לרשת רוס ולסימולטור חיצוני כמו הגזיבו ואפילו לחומרות נתמכות אחרות אפשרות נוספת היא יצירת קוד אוטומטית, במקרה זה יצירת קוד C++, C++ שישמש כרוסט rostnode עצמאי ונוכל לשלב אותו אל תוך חומת הרובוט האמיתית. התהליך הזה כמובן יכול להאיץ את תהליך הפיתוח ולהימנע משגיאות שנוצרו עקב כתיבת קוד באופן ידני. כאן יצרנו רוסט רוסטנוד על לוח ג'טסון של חברת NVIDIA. בפועל שלב הקונקטיביטי מאפשר לנו לצאת מסביבת הפיתוח שלנו ולבחון את האלגוריתמים והמודלים שלנו הן על סימולטורים חיצוניים שמדמים את הסביבה והן על ידי יצירת קוד ובחינת רכיבי הפיתוח, התוכנה ברמות השונות. Okay, שתי הדוגמאות הבאות הן להגדרה תעשייתית יותר. הראשונה מתייחסת לרובוט מסוג pick and place שבו התמקדנו במהלך ההרצאה. רובוטים מהסוג הזה נוכל למצוא למשל במחסנים לוג, לוגיסטיים. הדוגמה השנייה שנראה מיד מתייחסת לרובוט מקבילי שמבצע גם כן pick and place בשני המקרים תהליך הפיתוח דומה לתהליך שהוצג. כאן אנחנו רואים דוגמה של רובוט שמזהה חפצים על שולחן וממיין אותם על מדפים. אז תחילה פיתחנו את הרובוט הפיזי עצמו, את הפלטפורם, והייתה לנו בנקודה זו מערכת אוטומטית, אך היא עדיין לא הייתה מערכת אוטונומית. כדי להפוך את המערכת שלנו למערכת אוטונומית, ניסמנו את השלבים שהצגנו. הגדרנו את הנושא של הסנסינג, הגדרנו חיישנים של מצלמה, את התכונות הפנימיות של המצלמה, את התכונות החיצוניות, למשל מיקום ואוריינטציה ביחס למערכת, כך שהרובוט יוכל לחוש את הסביבה. הגדרנו את ה-perception, יישום אוקיי, אלגוריתמים של למידה עמוקה של Deep Learning, שמאפשרים לרובוט להבין מול מה הוא מתמודד, ובמקרה שלנו, למיין את העצמים בהתאם. אוקיי, השלבים הבאים היו בעצם תכנון המסלול, ה-Path Planning, כיצד להגיע מנקודת המוצא לנקודת היעד, ובקרת המסלול, ה-Path Following או ה-Control, לוודא כי המערכת אכן עוקבת אחרי המסלול המתוכנן, אם זה עם ה reinforcement Learning או עם ה-State-Flose של בקרת מצבים, ולבסוף ה-Connectivity שמאפשר לנו לבחון את התנהגות הרובוט בסביבה וירטואלית או לייצר קוד CC++ ולבחון אותו על גבי חומרה. במבט על אנחנו יכולים לראות את פעולת הרובוט שלנו. למעלה אנחנו רואים את הרובוט עם אלגוריתם של הימנעות ממכשולים ולמטה אנחנו רואים אותו ללא אלגוריתם הימנעות ממכשולים. אנחנו יכולים לראות שבשני המקרים הרובוט אכן מבצע את המוטל עליו. זה אומר הרמת האובייקט מהשולחן והסידור שלו על המדפים. אנחנו יכולים לשים לב שהאלגוריתם להימנעות ממכשולים גורם לזרוע הרובוטית למצוא מסלול שונה שמשפיע על כל פעולת המפרקים של הרובוט. הדוגמה השנייה שציינתי מתייחסת לרובוט דלתא זהו רובוט מקבילי שמבצע גם כן פיק אנד פלייס במקרה הזה אנחנו יכולים ליישם את אותו תהליך עבודה שראינו עד כה כאן על הרובוט למיין סוגים שונים של בקבוקים ולהניח אותם במיקומים שנקבעו מראש בדוגמה הזאת אנחנו משתמשים ברובוט קרומס שהמודל 3D-CAD שלו יובא לסביבת המידול הפיזיקלי סינסקייפ מולטיבאדי והוגדרו לו המפעילים המתאימים כל החלק הזה בעצם מהווה את הפלטפורם, הגדרנו את חיישן המצלמה שזהו הסנס, ואימנו את המערכת לזהות את סוגי הבקבוקים, כלומר את הפרספשן, למשל סוג הבקבוק על פי תווית המודבקת עליו. בהמשך הגדרנו את המסלול שעל קצה הרובוט לבצע שזהו הפלן, במקרה שלנו השתמשנו במקרה באלגוריתם RRT ועל פי המסלול המתוכנן ביקרנו את התנהגות הזרועות המקביליות בכדי לוודא שהמסלול המתוכנן החל מבוצע, שזהו הקונטרול. כמובן שבצד ימין אנחנו יכולים לראות את המערכת ברמה סימולטיבית, בצד שמאל אנחנו יכולים לראות את המערכת האמיתית רובוט מקבילי אוטונומי. אוקיי, אז ראינו כאן היום נושאים רבים שמאפשרים לנו להפוך את המערכת הרובוטית שלנו למערכת אוטונומית. ואני רוצה לסכם עם הנקודות המרכזיות בהרצאה. ראינו בהתחלה את השקף הזה, כאשר התחלנו לדבר על רובוט אוטונומי תעשייתי. עברנו על הנושאים המרכזיים וראינו כיצד אנחנו יכולים למדל את המערכת עצמה, שזה הפלטפורם, להגדיר חיישנים, ואף לבצע היתוך מידע שמתקבל מהחיישנים, שזה הסנסינג, לסווג ולפענח את המידע שמתקבל, שזה ה-perception, ולתכנן ולבקר את המסלול המבוקש. בסוף גם ראינו איך אנחנו יכולים לצאת מסביבת הפיתוח שלנו ולהתממשק עם סביבות אחרות ואף לייצר אה, קוד. בעצם מערך הפתרונות הזה לכל רכיב פונקציונלי מאפשר לנו פיתוח רישומי רובוטיקה אוטונומית מקצה לקצה. אוקיי, אז לסיכום, אנחנו דנו באתגרים בפיתוח מערכות אוטונומיות. אם זה הצורך במומחיות בתחומים רבים, מורכבות האלגוריתמים, חיפוש אחר תהליך עבודה מקצה לקצה והעומק הטכנולוגי ויציבות המערכת. הכרנו את תהליך העבודה model based design או MBD, טכן מבוסס מודל, שמאפשר לנו בעצם ביצוע איטרציות רבות ומהירות ומתמקד בשימוש בסימולציות. והתמקדנו בדוגמה של תהליך עבודה מקצה לקצה לפיתוח רובוטים תעשייתיים אוטונומיים. אנחנו כמובן נשתף את המצגת וההקלטה בכדי שתהיה זמינה לכולם. בכדי לקבל מידע נוסף תוכלו כמובן לפנות אלינו. אתם יכולים לבקר בדפי המוצרים באתר Matworks יש Discovery Page חדש בנושא רובוטיקה ומערכות אוטונומיות, ו... כמובן תכנים רבים כמו סיפורי לקוחות ווובינארים נוספים שתוכלו למצוא באתר של מאטוורקס. תודה רבה לכם שהשתתפתם בהרצאה בנושא רובוטים אוטונומיים תעשייתיים. אנחנו ניקח דקת הפסקה ונעבור על השאלות שעלו במהלך ההרצאה. אתם מוזמנים לשאול שאלות נוספות בצ'אט ו-Q&A שיש לכם שם. אז אנחנו ניקח דקה ואנחנו נחזור עם שאלות ותשובות.